שנה טובה ומבורכת לכל הצופים היקרים. יש פתגם שאומר, אם אדם יחפש חבר מושלם, הוא ימצא את עצמו בלי חברים. אל תחפש את המושלם, תחפש את המשלים. אנחנו ממש שעות ספורות לפני הכניסה לחג הסוכות, לסוכה, שהסוכה נקראת סוכת שלום. ופרוס עלינו סוכת שלומך. למה הסוכה נקראת סוכת שלום? הסוכה היא כנגד ענני הכבוד. ענני הכבוד היו בזכות אהרון. אהרון מידתו הייתה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לכן הסוכה נקראת סוכת שלום. כל חג הסוכות מידתו, מעלתו, אהבה, אחווה, שלום ורעות. ארבעת המינים, אנחנו מנענעים בארבעת המינים סוגים שונים, שכל אחד מסמל משהו אחר. יש את האתרוג שהוא מסמל את הצדיק, שהוא גם תורה וגם מצוות. הערבה מסמלת את האדם שהוא אין לו לא תורה ולא מצוות. הלולב הוא מסמל את האדם שיש לו תורה ואין לו מצוות. והדס מסמל את האדם שיש לו מצוות ואין לו תורה. אנחנו לוקחים את הכל, עוקדים ביחד. הרב דסלר בספר מכתב מליהו מסביר שאנחנו בעצם לוקחים את כולם ביחד. זה מסמל לנו, פועל דמיוני, לדון כל אחד ואחד לקו זכות באשר הוא, וכולם אהובים, כולם ברורים. יש לנו בתפילה בברכת המזון, הרחמן יועקים לנו צוקת דוד הנופלת. צוקת דוד זה בית המקדש שנחב על שנאת חינם, ויבנה על ידי אהבת חינם. הרחמן יזכה אותנו לשב בסוכת אורו של לוויתן. למה לא תנין? למה לא קריש? לוויתן זה מלשון ליווי, אחדות. לוויתן מלווים אותו מאות דגים בים, ולכן הלוויתן מסמל את האחדות. אנחנו רוצים שבמקום שיהיה שלום בית, שיהיה שלום בית. איך יהיה שלום בית? על ידי ויתור, על ידי לדון לקף זכות, לראות את הנקודה הטובה שבשני, ועל ידי זה ודאי נקבל את השפע של חג הסוכות. ופרוס עלינו סוכת שלומך.